ברוכים הבאים לחדשות היתרים, כאן מתן היתר הכובש. יאללה, בואו נתחיל. NVIDIA לא תייצר גרסאות פאונדרס לכרטיס ה-3060, ותשאיר את הזכות המלאה ליצור כרטיסי ה-3060 ליצרני צד שלישי בלבד. אז אחרי שציפינו וחיכינו ש-NVIDIA ישלפו שפן מהכובע במהלך CES, ה-3080 Ti וה-3050 לא באו למסיבה, ולפי השמועות הם כנראה נדחו למועד לא ידוע. אפשר להניח שזה בעיקר בגלל בעיית המלאי וקצב הייצור. בכירים ב-NVIDIA ו-AMD אמרו במספר רעיונות שככל הנראה במהלך הרבעון הראשון של שנת 2021 המחסור האדיר יישאר, ובייחוד שעכשיו היו עליות מחירים מטורפות וניתן להרגיש אותן כבר בחנויות, קשה להאמין שנחזור בקרוב לקנות מחשבים מעולים במחירים נוחים. שמועה בנוגע למשחק Battlefield הבא. השמועה אומרת שהמשחק הבא בסדרה ייקח השראה רבה מ-Battlefield 3, שהיה אבן דרך בעיניי ובעיני רבים אחרים. והמשחק הולך להתמקד בקרבות ענק של עד 128 שחקנים. בנוסף נאמר שהמשחק יגיע גם לקונסולות הדור היוצא, הפלייסטיישן 4 והאקסבוקס 1, אם כי שחקני הקונסולות הישנות יזכו לקבל גרסה מצומצמת של החוויה עם תמיכה בעד 64 שחקנים ורמת הרס מוגבלת. בנוסף על כל זה, נראה ש-EA ינסו את מזלם בשנית עם מצב באטל רויאל למשחק, בואו רק נקווה שהוא לא ייגמר באסון צולע כמו הפיירסטורם של באטלפילד 5. דור 11 של אינטל שוב בשטח עם כמה פרטים חדשים ובעיקר מחירים. חנות בלגית בשם 2Compute העלתה לרשת תמחור של כל המעבדים החדשים מבית אינטל, ונראה שעליית המחירים עלולה להוסיף לנו כמה אחוזים נוספים למחיר הסופי בישראל. תהליך ה-7 ננומטר של אינטל חוזר למסלול. לאחר שחוו קשיים בפיתוח התהליך, המנכ"ל החדש של החברה הודיע כי אינטל חזרה למסלול ותתחיל לייצר בתהליך 7 ננומטר לקראת 2023. ובמהלך השנה, רוב החלקים המיוצרים בתהליך הזה יהיו בייצור עצמי של אינטל. נכון להיום נראה שבתור התחלה, אינטל תתבסס על חברות חיצוניות לתחילת הייצור. אסוס חושפת לטליין לוחות האם שלה עם מחירים מומלצים לצרכן וכמה לוחות מאוד יפים ומעניינים, במיוחד לוח הביניים מסדרת טאף. נינג'ה תיאורי, היוצרים של דביל מיי קריי והלבלייד, שחררו טיזר לטכנולוגיה חדשה שהם עובדים עליה ונקראת פרויקט מרה. וכמו שאפשר לראות, הם מתמקדים בפיתוחים ויזואליים כמעט פוטוריאליסטיים. מסקרן לראות מה הם מתכננים לפתח הפעם. טריילר חדש של Atomic Heart יצא לאוויר, והפעם עם דגש של שיתוף פעולה עם NVIDIA וטכנולוגיית ה-RTX ו-DLSS. אנחנו כבר לא יכולים לחכות למה שנראה כמו היורש הרוחני של ביושוק, ולא פחות מיצירת מופת. Tencent, אחת מחברות ההחזקה הגדולות ביותר בעולם הגיימינג, מגייסת כספים בניסיון לרכוש את Take-Two או את EA. לפי השמועות, החברה כנראה מנסה לייצר מתחרה ראוי ל-GTA, אני לא חושב שיהיה כזה. נראה שהסינים מתכננים להשתלט על שוק הגיימינג והפוטנציאל הגלום בו, והכל רק שאלה של זמן. סדרה 5000 לניידים של AMD מכה גלים ושוברת לסתות באתר Geekbench. עלתה תוצאה של מעבד ה-5980HS. שהגיע לתדר של 4.8 ג'יגה הרץ, שזה מטורף למחשב נייד. ונראה שגם בביצועים כלליים הוא מפתיע לטובה, הוא מתעלה על אינטל ועל הדור הקודם של AMD. לנו נותר רק לחכות. רוצים עכבר קל משקל עם מלא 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 כפתורים? שחקני וואו שמחפשים עכבר קליל וזורם? אז רק בשבילכם, הרייזר נגה X במשקל 85 גרם עם 12 כפתורי צד הניתנים לתכנות, רגליות PTFE וחיישן שמגיע עד 18,000 DPI. שמועות מרמזות על זה ש-MSI מתכננת לעשות מהלך ישן נושן ולהוציא גרסאות של כרטיסי מסך המיועדות למיינרים בלבד, מהלך שכבר ביצע בעבר עם כרטיסים מבוססי פסקל ללא המיתוג של ג'יפורס אבל עם אותן הליבות. אולי זה המהלך שהולך לשנות את המצב בשוק ואת מצב המלאים. כרטיסי 2060 חוזרים לשוק? נראה ש-NVIDIA החליטו בעקבות המצב להחזיר לייצור את כרטיסי 2060 ו-2060 סופר עם הפתעה מעניינת, חיתוך של $50 מהמחיר המומלץ לצרכן. כנראה שקל יותר ופשוט יותר לייצר את ליבות הטורינג מאשר את האמפר, ובכל זאת הפס ייצור הוא שונה והוא פנוי. אז למה לא? קולר מאסטר יצאו עם הודעה רשמית כי התחילו לייצר ספקי כוח בייצור ועיצוב עצמי. נראה שהשנה הם לא מפסיקים להפתיע אותנו עם ליין מוצרים מגוון רחב ואיכותי ביותר, ואני כבר סקרן לנסות אותם בעצמי. ואלו כל החדשות ליום. אם אהבתם את התוכן, שימו סאב, שימו לייק. אם אתם רוצים לדבר איתי על החדשות ועם בני, בואו לקבוצה גיימרים בישראל בפייסבוק. אני הייתי מתן היתר הכובש. יאללה ביי!